כל ילדי ה-90s, תרימו יד, פאקינאי, איפה אתם? בדיוק, בדיוק. מבוגרים צעירים ב-90s יכולים להרים את היד? כן, גם יכולים להרים את היד, ברור. ואני זוכרת את עצמי יושבת עם מחברות, זה היה הרבה הרבה לפני האייפונים, אני יושבת עם מחברות, עם עיפרון, ואני עם הרדיו טייפ שלי של סוני, ואני מקליטה שירים ברדיו, ואני כותבת את המילים באנגלית כדי שאני אוכל ללמד את עצמי אנגלית. זאת אומרת, הגברתי 5 יחידות וזה, בואו, כן? סבבה. קיבלתי פאקינג 90 בבגרות באנגלית. סבבה, נכון. וככה לימדתי את עצמי לשיר באנגלית. הייתי כותבת את כל המילים של כל השירים, ואז הייתה לי מראה קטנה כזאת ודורדורת בחדר, והייתי עושה חזרות עם עצמי בגיל 16. ככה בעצם הכשרתי את עצמי להיות זמרת. ממש ככה. עם דאודורנט מראה ו90 באנגלית 5 יחידות. כן, כן, נכון. אבל אני רוצה להקשות עלייך טיפ טיפה. תקשה עליי כפה. זה יכול להיות, כאילו, אני אגיד לך משהו שאמרו עליי, ואני לא בגלל שאני רוצה לדבר עליי, תמיד אני רוצה, סתם. דבר עליי, דבר. כאילו, יש לי את השיר שכתבתי אחרי שאחותי נפטרה. כן. לא את השיר, את האלבום. כן. וזה אלבום שכולו באנגלית, ואני לא חשבתי על זה אז. אבל אחר כך האלבום הזה הצליח וכולי. אני זוכרת את הקליפ, שאנן. כן, במדבר. הקליפ במדבר. וואו, איזה קליפ מדהים. מי שלא ראה את הקליפ הזה, בבקשה, לכו ליוטיוב אחרי ההופעה הזאת. תראו את הקליפ הזה, זה קליפ מטורף. שווה לי שבאתי כבר, תודה. באמת, ממש. אבל הנקודה שלי הייתה שיש דברים שיותר קל לנו, דוברי העברית, להגיד באנגלית. נכון. אולי יש בזה, זאת אומרת, אולי זה עוזר לך להרחיק או משהו כזה? אז באנגלית, כשאני כותבת לרוב, אני באנגלית יותר קל לי לחשוף דברים שקשה לי לחשוף בשפה העברית. כי השפה העברית זה הבית. זה הבית, זה הבית של כולנו, ברור. אנחנו שומעים עברית, אנחנו מרגישים בית. ובאנגלית יש איזה משהו שמרשה לי ככותבת להרחיק את עצמי טיפה כדי שאני אוכל להגיד אולי משהו יותר נוקב או יותר חזק. והשיר הבא שאני הולכת לשיר, שנקרא Self-Destructive Mind. תודה רבה. זה השיר הראשון שכתבתי ב-LA, כשהגעתי לשם אחרי 4 חודשים, פתאום הבנתי, אחרי כמעט 16 שנה, משהו כזה, במתמטיקה הגברתי 3 יחידות. היי, גם אני, ג'וין הקלאב. אבל קיבלתי 100. לא, אני 60 ומשהו. אבל זה עדיין 3 יחידות. הייתי בת, לא זוכרת, בקיצור, 14 או 16, שנה מאז אותו גמר, הגעתי לארצות הברית ופתאום הבנתי מה עברתי כאישה בוגרת, הבנתי מה עברתי כילדה. ואז יצא ממני השיר הזה, שבעצם זה שיר שהוא עוסק בהתקפי חרדה. ומי שחווה התקפי חרדה בחייו יודע בדיוק על מה אני מדברת. והרשיתי לעצמי להגיד את מה שאולי בעברית לא הרשיתי עד לאותה נקודה להגיד. איזה כיף לנו שאת אומרת את הדברים האלה, אני בראש. תודה. You keep it all to yourself. You keep it all to yourself. Destructive mind. Don't let anyone cut down the wire. I'm still waiting for you to complete. And I know, yes, I know you're so tired. Now would you let me in? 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 Hanging on the wire of hope, elusive denial, 'cause times are changing. I'm trying so hard not to forget everything you told me. I keep it all to myself.
answer. I keep it all to myself. I keep it all to myself. Destructive mind. I can't let anyone cut down the wire. I'm still waiting for you to complete. תודה רבה.